שלום, היום אני אלמד אתכם קסם יפה. קסם נקרא המלאכים הנפגשים. יש לי פה מתנדב. מתנדב, עכשיו אני מתחיל להוריד את הקלפים, אתה תגיד לי עצור. טוב, שים את המלך בצורה שנראה אותו. מלך, עכשיו אני אסגור את החבילה עליה. עכשיו אני אעשה את זה עוד פעם. סטופ, שים את המלך בצורה שנראה אותה. מלך. עכשיו אני סוגר את החבילה עליה. יש פה שני מלכים שהמתנדב שם הפוך. אמור להיות פה שני מלכים. יש פה שני קלפים שאחד מהם מלך. כן. לא מלך. ויש פה עוד שני מלכים שאחד הוא מלך. החבילה הייתה רגילה. אתה רוצה שעכשיו תתחיל להוריד. אחת. ואחת. יש פה 4 מלכים. איך עושים את זה? בהתחלה אתה לוקח 2 מלכים. מלך אחד אתה שם על גב הקלפים, ומלך שני אתה שם בצד התחתון. ואז אתה אומר למתנדב, אני מתחיל להוריד, אתה אומר למתנדב לשים את הקלף במתי שאתה אומר עצור. אתה מתחיל להוריד מהקדרון, ומה זה יוצא? שאתה מוריד את המלך. ואז אתה אומר להמשיך, אתה ממשיך, זה ממשיך, אומרים לך עצור, אחד המתנדב שם את המלך בצורה שתראה, ואז אתה סוגר את החבילה עם המלך שיש מתחת. ומה זה יוצא? שיש עכשיו עוד מלך ממתחת. ואז אתה אומר, תגיד לי עצור, הוא אומר לי עצור, שם את המלך, ואז אני סוגר על המלך עם מלך אחר שהוא מתחת. ואז זה יוצא, שאתה מחפש את המלכים בחבילה, ואז זה יוצא שמהצד הימיני יהיה עוד מלך ועוד מלך. 2 מלכים, מהצד הימיני, הקלף מהצד הימיני למלך הוא הקלף המלך הנסתר. ואז זה יוצא שיש לך 4 מלכים. קסם יפה, תתנו לייק ותצביעו.